לוקח את זה עכשיו כמנהל המשחק, שוב לנותנים בפינה, אמיר מאבד, מסירה לא טובה דרך מאדן, שם פתאום המתפרץ, מאדן ייקח את זה לבד. פנסיב, איזה גבר האל הזה, תסתכל, הגיע ראשון להגנה, איבד את הכדור, אמר לעצמו, אני לא מקבל סל על היבוש, וקודם הוא חוזר להגנה, עמד במרכז, לקח את השחקן בחזה, תסתכל באמצע החזה, זה מלמדים בליגה לנוער. קודם נגיד מה שהם עושים, בליגה לנוער שם עושים כל כך הרבה שחקנים טובים, שיכולים להצליח בליגה השנייה.